בקר לך אקרא, כהיגוי צרפתי זה שלך. איך זה קרה? מה זה אירע, אם מותר לי לדעת? לא הרשו לך לשבת אצלם? לא רצו להזכיר לך שרפרף? הברמן כימת את המצח, כוס קוקטייל למזוג לך סירב, כאורך השחור, כה נורא בעיניו? לא זכר שרגלך מחוללת כל נס? Oh yes, very well, okay. השוויון לספן המאוד שברירי, בצפון, בצפונן של ארצות הברית. בדרום, שם ג'ים קרו ומר לינץ' מתהלכים שלופי זרוע, הם יחדיו מסביב לשולחן בערי ארץ רשע ורוע. במזרח המדינה, גם שם עדינה שאלת הגזעים ופתרון, לא מצאו לה עדיין. אף חופי מערב רחוקים משוויון. לסיכום, סובבי כשושנת רוחות, באשר תזדמני לתקן יש רבות. איחולי הצלחה לך בינתיים, הרימי גביך ונשתנה לחיים. אותך יכולים בהחלט ללננש, יוספינה, לא יקשה הדבר מאיסור הכניסה לבית יין. ומה נעשה? הרחוב מחכה בתקווה ובלהט טובל. עוד נחזור, עוד נבוא אל כל